מה עושה בחור חכם שעבר גיבוש והתקבל ליחידה מובחרת? עכשיו נח רגל על רגל, זהו, עשיתי את שלי, כולם אומרים לו איזה תותח, איזה חיה, שייט, מטכליסט וכו'. או שאומר, רגע, רגע, עברתי גיבוש, יפה, אבל עוד לא עשיתי שום דבר. יש לפניי מסלול של שנה וחצי לפחות, קורס טייס חובלים זה שנתיים שלוש, ואני צריך להגיע הכי מוכן שאפשר. למה? כי הנתונים ברורים, חבר'ה, מאלה שמתחילים גיבוש את המסלול בשייטת 13, שליש מסיימים מסלול. 30-40%. אותו הדבר בסיירת מטכ"ל, אותו הדבר בכל היחידות האלה. בקורס טייס 15 מסיימים מסלול, תשימו לב. הרוב, רוב אלה שעכשיו אתם מכירים, בואי נע, הוא עבר לשייטת, שייט, הוא מטכ"ליסט, הוא התקבל 6-9, הוא שלדג, כל זה. חבר'ה, רובם לא יהיו שם אחרי שנה. ואז מי שחכם מבין את זה ואומר, אוקיי, עברתי גיבוש, אני נח יומיים, ומתחיל לעבוד, להמשיך לעבוד בצורה רצינית, הדרגתית, חכמה, אבל מכין את עצמי. פיזית, מנטלית. פיזית, מנטלית למסלול, וגם לאופציות, מה יהיה אם אני יודח. פוגש אנשים, זה מה שאנחנו עושים, רק ביום שישי האחרון, הפגשנו את החניכים עם בוגר שלנו, שהיום הוא לוחם בדובדבן, והיה בשייטת לאורך שנה. מספר להם על הסיפור האישי שלו. כן, חשוב לדעת. הוא הודח מהשייטת. הרבה בשייטת מדיחים את עצמם. הוא הודח. חשוב להכיר את הדברים האלה ולהתכונן כמה שיותר למסלול וגם לאפשרויות שתודח מהמסלול. זה חלק מכל הסיפור. וחשוב שתבינו את זה. לכן אם עברתם גיבוש, יום סערות אני לא מדבר בכלל, כי יום סערות לא עשיתם הרבה. הסיפור הוא לעבור את הגיבוש, אבל עברת את הגיבוש, פה המלכודת, פה תמונה המלכודת, שהמון נופלים בה. עכשיו אני נח, תקופת התאוששות, מורידים את הרגל מהגז, ומגיעים לצבא וחוטפים שתי סתירות, והרושם הראשוני הוא קובע, למה זה כל כך חשוב שתגיעו מוכנים? כי על ההתחלה הגעתם, פתאום הכרתם אנשים חדשים מהצוות שלכם, שאתם לא הכרתם, ועכשיו נקבע המעמד שלכם. ואם על ההתחלה אתם בשוק ובאלם ולא מוכנים פיזית וברמה נמוכה כי זרקתם אחרי הגיבוש, אתם מתחילים נמוך. וישר כולם מסתכלים, אתם מכירים את הקטע הזה בגיבוש, הם מסתכלים מן השמאל, בואי נה, איזה סוסו, איזה זה, איזה זה. ואחרי חצי שעה, שעה של ספרינטים, מסעות, של כל הדברים שיש, כבר כל אחד המעמד שלו נקבע במחלקה, בצוות. ואז בואי נה, הוא תותח. עכשיו, קשה לשנות את המעמד הזה אחרי חודש, חודשיים, שאתה כבר על ההתחלה. אין הזדמנות שנייה לרושם ראשוני, ולכן, תזכרו, הרושם שאתם צריכים לעשות זה קודם כל כלפיכם, כלפי החברים שלכם לצוות, וכלפי המפקדים. ומפקד שיקלוט אתכם על ההתחלה כאחד שהוא רשלן, שהוא לא מקצועי, שהוא עם משמעת נמוכה, בגלל שזרקתם אחרי הגיבוש ואמרתם, אני את שלי עשיתי, כבר קבע לך סטיגמה. תווית, יש עליך. ואתה עכשיו, במקום להתחיל לטפס, אתה עכשיו מתחיל לרדת, ומפה הרבה פעמים כבר נקבע מסלול שיוביל אחרי זמן, לא ידיחו אתכם אחרי שבוע בצבא, אבל אם אתם מתחילים לא טוב, אתם מתחילים לצבור נקודות שליליות שיכולות להוביל אתכם אחרי כמה חודשים להדחה מהיחידה. אתם לא רוצים את זה. אם באמת חשוב לכם, עברתם את הגיבוש, עכשיו תתכוננו הכי טוב למסלול, כי יש לכם תחרות. היום הצבא סגר את המכסות שהיו פעם, פעם יותר מקומות היו פתוחים ביחידות המיוחדות, והיום בגלל שכל חייל שהוא מתגייס חותם קבע ארוך לעומת מה שהיה, הצבא צריך פחות חיילים בסיירת מטכ"ל, בשייטת 6-9 ושלדג, ולכן פחות יסיימו מסלול, בגלל שיותר נשארים לקבע. זה אומר שאם אתם רציניים, אתם מתאמנים בצורה הכי רצינית, יותר רצינית מכפי שהתאמנתם לקראת הגיבוש. בידיים מקצועיות, בצורה נכונה ומקצועית, חשוב ביותר. תשימו לב לנקודה הזאת, זה מה שעושה אדם חכם שעבר גיבוש. שיהיה לכם כל טוב, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב מוזמן לעשות, שתפו ותנו לייק אם אהבתם. להתראות.